קו חוץ עכשיו, אנחנו עם שלום ליניר קוזין. שלום לירון אברהם. אנחנו פותחים בפרנציסקוס. כן, האפיפיור פרנציסקוס כינס כמדי יום ראשון את המיסה השבועית שלו בכיכר פטר הקדוש, והבוי, הבוי, הבוי, איזו תפנית נוראית קרתה שמה. הם רצו לשחרר שתי יוני שלום יפות לבנות כדי לסמל שהוותיקן פניו לשלום ובכלל גם פרנציסקוס. בוא תראה מה קרה. ירון, אתה רואה כאן, שחררו שתי יוני שלום, הנה כאן הילדים, ומה קרה? ברגע שחררו את היונים האלה, עורב שחור התנפל על אחת מהיונים, שחף התנפל על היונה השנייה, ופשוט קראו אותן לגזרים לעיני כל הצופים, כמו שאתה רואה כאן. הסיבה, על פי מומחה לציפורים, היא שהיונים האלה הם נורא לבנות, בוהקות. אפילו, והצבע שלהן גורם לשחף ולעורב להתנפל עליהן. אני חושב שזה איזשהו שלל מאוד מאוד נחמד. פשוט קראו אותם נגזרים אלפי אנשים, לא מסמל כל כך הרבה טובות לאפיפיור הנהדר. כן, בכלל לא. אפרופו הסמלים, בואו נעבור למדינה שמסמלת את החירות, הולנד. כן, מדינה שמסמלת החירות, והפעם דווקא בעניין של כלי מלחמה. להולנד יש שיטה מאוד מעניינת לבדוק את כלי המלחמה שלה וטנקי בעיקר, ועל הדרך אולי גם קצת לצמצם את האוכלוסייה ההולכת וגוברת שם. בוא תראה. כן, דרך נהדרת לבחון את כלי המלחמה שלהם, מזל שהוא עצר בדיוק שם אחרת. גם ככה הולנדים, הם לא, אתה יודע, האוכלוסייה שם לא גדלה כל הזמן, אז כן, ואנחנו לא נרחיק יותר מדי, נעבור לשוודיה. כן, נעלה צפונה אל סקנדינביה, ואנחנו נישאר שם, גם לאייטם הבא ומיד תבינו למה, אבל בינתיים אנחנו בשוודיה ולא בשכנתה, ואנחנו רגילים שחיילים אמריקנים הם אלה שמשתתים בדרך כלל בשירות שלהם באפגניסטן, אבל לא ולא, נכון. גם החיילים השוודים, והם מוכיחים לנו איך אפשר להיות גם קצין וגם דני זוקו. בוא תראה. כן, חיילים רוקדים זה תמיד, מה אתה עושה? פרק את השיער כמו דני זוקו. כן, טוב, סליחה. נגיד שיהיה. טוב, בוא נסיים עם יאיר נתניהו, דיברנו עליו מקודם, נקודת מבט ישראלית. בוא נדבר על נקודת מבט הנורווגית של סנדרה. כן, הסיפור הזה של יאיר נתניהו עם בת זוגו הנורווגית, מי ידע שככה זה ימשיך ויתפוצץ? בארץ, בעיתונות החרדית, מכנים אותה לא עלינו שיקסה, ובעיתונות הנורווגית כועסים על זה שמכנים אותה שיקסה וכל מיני כינויים כאלה ואחרים. ואנחנו כאן בכנסת ברשת רוצים לעשות משהו אחר, להציג לנתניהו הצעיר שירות לציבור, סרטון קצר שמסביר לו מה זה באמת נורווגיה. אז לפני שאתה לוקח את הפקלאות שלך, תראה שגם שם לא משהו. בוא תראה. I å lære om det norske og skjønne vår kultur. For gjør du det, så blir du integrert. Sa på TV like vi har sett på bonderomantikk. Dessuten har vi verdens verste selvmordsstatistikk. I verden vil vi gjerne være fredsambassadører, men også en av verdens største våpeneksportører. Og snakker du med fremmede på bussen, er du dusk. Og når du sier ja, så si det på innover puss. Når nordmenn skal bli drita, er det ofte på en ferie. Vi bruker hele helgen på å handle mat i Sverige. I Norge er det alltid kaldt og veldig dårlig vær. Men heldigvis kan selvunger bli ganske fine klær. Lachshov pa'amayim lifnei sheozev et Yisrael. Yanir Kozin, toda rabba. Toda, Yaron.